בסייעתא לשמוע המשיכים, סמי קסמר זין, סעיף טזין. פוסק המחבר, אדם שמברך המויצי, והוא מוציא את רעבים מדי חובתם. אין לביצע רשע לבצוע את הלחם, עד שאיחלה אומן מפי רוי ואוינים כי גם מניעת האומן זה חלק מהברכה. הברכה צריכה להיעשות לכתחילה על שולם אז אסור לבצוע לפני ששימו את האומן. אבל מספיק שאיחלה אומן מפי רוי ואוינים המיעוט שמעריכים יותר מדי, לא ממתינים עליהם כי כל אמר יר בעומן יא יסא בידי, אלא טויה. וכמו שאמרנו, הכל מדובר כשהוא מוציא אותם מדי חובתם. אם כל אחד מברך בעצמו, אין עניין להמתין עד שיסיימו אומן. לגבי תפילה מבואר בסמל קכ"ד, שמשליח ציבו מוציא את הרבים לחובו סום צריך להמתין גם על המיעוט, כדי שלא יפסידו. אבל שם, אם הוא לא ימתין עליהם, הוא אומר הלאה והם לא יוכלו לשמוע. כאן, שממילא רק בוצע, אז אין עניין להמתין למיעוט. סעיף י"ז הבייציה, שהוא הבעל הבית שמצווה עליו לבצוע כדי שיבצע בים יופה, או מי שנתנו לו רשות לבצוע תחילה, הוא הדין גודל כשהם בעל הבית, פוישת יודו התחילו עולה כאור או לאכול. כיוון שחלקו לו כבוד לברך תחילה ולבצוע, להוציאה בסומין, ראוי לכבדו שבגאי קערה עם אוכל, מגיע אמנות, הוא פושט ידו לקערה תחילה. והיא בולח לו לאכול למי שגודל ממנו, רשאי. סעיף יחס, איך מחלקים את הפרוסות? הבייציה הוא מברך המויצי והוא חותך את הפרוסות נותן לכל אחד נויסים פרוסו לפני כל אחד ואו אחד נויטל פרוסו ביודעו. ואין הבייציה נויסים בידו אוכל אלוהים כן אוי אובל. כתוב באיכו פרסו ציום ביודעו. פרס הכוונה שהיא פורסת את הידיים אבל יש כאן רמז רמז לפרוסס המויצי שנויסד ביודע בשעה סבילוס. אז צריך להניח לפניו אבל לא יזרוק חתיכת המויצה לשולחן לפני האורחים אפילו אם זה לא נמאס על ידי הזריקה כמו שנראה בסמל ק"א, של לחם בכל מקרה אסור לזרוק, וגם פרוסת המועצה זה ביזיון מצווה. בשבת פורס האוביל כדארקוי, כי אם יתנו לו ביד זה יעבור לזה בפרסיה. משמע, שאין ראוי לעשות לתת ביד, כי זה ליסרא מזדה, כאילו ירוע מזלו, כי זה מייסא אווילוס. המובהק מהרב אוזנר, שאקפיידה זה רק בפרוסת המועצה, בשאר הפרוסות אפשר למסור אחד לשני בשעת הסעודה. ונעבור לסעיף יוטס הכלל הוא כל ישראל ערבים זה לא זה. ולכן, אם חברי עדיין לא קיים מצווה, אז חסר לי מצווה. ואני יכול לקיים את זה עבור חברים. ולכן, למשל, אדם שהוא לא תקע בשופר עדיין. אני כבר תקעתי, כבר יצאתי על ידי חובתי. אני יכול לתקוע עבורו וגם לברך עבורו את ברכת השופר. זה הכל הברכס המצווה. הברכס הננין, אדם רוצה לאכול, הוא בא ואומר לי, אני לא יודע איך מברכים, תברך עבורי, תוציא אותי. אז אם אני מברך ואוכל קצת, אז אפשר. כמו שדיברנו קודם, איך נקבעים יחד? אבל ברכה כשאני לא אוכל, אז לא שייך אורבוס. כי מצווה, הוא חייב לקיים את המצווה, הנואה. שלא יהנה ולא יברך. ולכן, אי אפשר לברך עבור חברו אם הוא לא טועם. המשתבר מציין לשים צדיק מקצ"ז, שם כתוב לעניין ברכה סמוזן, בעצם שם לא שייך, לא יהנה ולא יבורך. הוא כבר נהנה. הוא כעת צריך לברך ברכה סמוזן. אז נוכל זה כמו ברכסא מיצווה אוכל לברך עבורו אם הוא לא יודע. אז אין אוכנה אם התויר אפשר מדרבנון אי אפשר. אומר המחבר, מי שאינו איכל, אינו יוכל לבור את ברכסא מויצי, יוידין שער ברכסא ננים. לאויצי אויכלים, אף על פי שהם לא יודעים לברר בעצמם. אבל לקטנים יוכל לבורך אף על פי שאינו איכל עימוהם. מברך עבורם, הם עונים עומם ומוכלים, כדי לחנחום במצווה. בחזון איש כותב שכשהוא עושה כן, אז גודל שהוא את הברוכה, לא יכול להשתמש בברכה הזו כי זה כמו כן רב שמלמד את המידה ואת הברוכר שלו בזמנום. המבואה בסימן יש תבוא שיכול ללמד אותם לומר את שם השם, כי כך צריך לחנך אותם. אומר המשתבר אפילו לקטנים שלא ילדים שלו, שהחינוך לא מוטל עליו, גם כן יכול לברך עבורם אם הם רוצים ליהנות והם לא יודעים לברך בעצמם. קולשקיין, אם הם בני ביתו, אבל לגדוילים, אפילו לבני ביתו לא. הבסימן תוף פד מבואר שמי שלא ידע לברר ברכה, אז אני עושה איתו ברכה מילה במילה, אני אומר ברוך הוא אומר, ברוך אטו, אטו, השם השם, אין בזה ברוך אל בתולה, כי אז בתור רס חינוך לא בתור רס ברוכה. אבל סעיף חוף, לכאורה, אדם שצריך לאכול סעודה בשבת, אז לא יכולים לומר לו אל תהנה ואל תברך, כי הוא חייב לאכול. אז הוא מבקש לי שנברך עבור המועצי. אז בקידוש, כן, כמו שנראה, המועצי לא. אפילו בשעה <בשאב> בשבי שהוא חייב לאכול פס, לא יבורך לחברו ברכס אם אינו יאכל בעצמו. בכל שלושת הסעודות אומר השם ישתברו, אפילו שהם חוב, אין החוב עליו משום מצווה, אלא כדי שיהנה מסעודת שבת. ואין למצווה עצמה חוב, כי אם הוא, לא נהנה, ממא, כי אם הוא נהנה יותר מלהתענות, הוא לא צריך לאכול כמו שמר וסמר איש פייחס. אז זה כמו שער ברכס הננים. אבל אם הוא עושה קידוש על הלחם, אז כמו שכבר נראה שעושה קידוש על היין יכול להוציא אותו בהגופן, כשבקידוש על הלחם יכול להוציא אותו גם בהמואיצי. אומר המחאה בבלי שור אל אבורך לאחרים, אף על פי שאינו איתו איים, אלו פעם אחת בשנה. ברכס המואיצי דה מצו בליל ראשי של פסח, או בכל שבת, או ברכס היין הגופן דה קידוש, בין של לילה ובין של יום. הוא כבר קיים מצעת אכילת מצה, כבר קידש על היין, או שהוא כעת לא אוכל, הוא עוד מעט יאכל. כיוון שברכס קידיש ואכילס קזייס מצ זה חובת מצווה שהיא חייבה לאודום אז יש אורבוס. הוא עדים הוסיף המשתיבוז לא רק פעם בשנה פעמיים בשנה. בליל ראשון של סוכות בחוץ לארץ גם ליל שני שהוא חייב לאכול קזייס פז בסוכה אני יכול לברך עבורו המועצי אפילו שאני לא אוכל. כמו כן ברכס הגופן אומר המחבר כיוון שברכת הגופן של קידוש עיקרון נתקן למצווה לא בשביל לנוע הוא שותה את היין לכן זה בכלל שער לברכס המצווה. יש מחלוקה גדולה אם הוא יכול לעשות קידוש בעצמו, הוא בוקי, האם יש אורבס או שיקדש בעצמו. ולמעשה, המסי יוסף מחמיר בזה, אפר חודש מקל בזה, ארצה סחיים מביא משתברו מקל בזה, אבל מלכתחילה כן עדיף שהבוקי יקדש בעצמו. ליאנטקי השויפר, אז שוב, אם אני תוקע עבור חברי, שהוא יברך בעצמו על uh, לשמוע קול שויפר. אבל בשימי תוף קפאים מביא משמורו שמיני גולם להקל, שהתוקע תוקע או מברך להוציא את כולם, אפילו שהם מבינים לברך ואפילו שהוא כבר יצא ידי חובתו. ואין למחות בידם כמעט שכך הוא עיקר הדין. המכסיצוק מסביר מעיקר הדין אפשר בדיעבד להוציא החיירים, אפילו שהם בקים לכן אין למחות משנועי כך לכתחילה. המי שרוצה לקיים את המצווה לכתחילה לברר בעצמו, ודאי טוב או לא ברוכה. הגום הוסיף הרמון ויש לאכול הפרוסו שבוצה לו הקוידם שיואי פס סחר. שתהיה הפרוסה הזו שברכו עליה נאכלת לטהוב והוא משום חיבוב מיץ ועליה ברכו, אז יש לחבב אותה. אשלה הקודש מוסיף שישייר קצת מהפרוסה הזו, ויאכל אותה בסוף, כדי שישאר בסוף הסעודה טעם מפרוסה סמויצי בפיו. מביא המשתברור, פרוסה סמויצי יש לה חשיבות, ולכן אסור להאכיל אותה מה שנשאר ממנה לבהמה ולעוף או לגוי. לכתחילה סתם לא מאכילים לבהמה ועוף מאכל אדם. גם החתיכה שנוגעת בחתיכת המויצי דהיינו הוא פרס פרוסה מהלחם השלם. אם הפרוסה הזו מוריד חתיכה להמואצי, גם את אותה הפרוסה לא יאכילם, כי זה אם בזה כובד למצווה. עד כאן הדף היומי.